כששמעתי את זה, מיד נדלקתי על הרעיון הזה, יש לי 11 נכדים, ולהיות עם אחד לבד נטו, זה פשוט, חשבתי שזה דבר גדול. החשיבה ביחד, מה זה נותן, לכתוב ביחד, הבנה משותפת, זה דברים שלא הייתי עושה אותם באופן עצמאי. זה החשיבה על התכנים של המסע הזה, הם דברים שמקבלים רק בסוג מסע כזה. אני חושבת שזאת הזדמנות להיות עם הנכד או עם הנכדה, בצורה שאף פעם לא הייתה כזאת. בצורה ממוקדת, בצורה מאורגנת, שיוצא מפגש מאוד מיוחד בינינו. דבר ראשון ומעל הכל, אני חושבת שהמסע הזה היה זכות אדיר. בתור אחת שמאוד אהבה את הסבים. לא, אף פעם לא היה לנו הזדמנות לדבר כזה. נהניתי ממנה לראות את השינוי שחל בה במסע. ראיתי את זה, כאילו מישהו עשה סוויץ', הייתי בהלם. אמרתי, וואו, זה משהו שלא קרה לה אף פעם. שקודם כל היא אמרה שהיא אף פעם לא תשכח את המסע הזה. שזה יפה, ושזה קירב אותנו. ושהיא רואה כמה אנחנו דומות, וכמה שאנחנו רוצות, וכמה אנחנו רוצות להיות ביחד, ושכיף לנו ביחד. אני ממש חושבת שלולא המסע הזה, היינו ממשיכות בשגרה, שהיא הייתה בסדר. אבל פה נוצר עומק שלא היה קודם. ובהחלט אני ממליצה בחום. אני מרגישה שמאז המסע אני כאילו יותר מכוונת עליה באיזשהו מובן. כן. אם לי היו דברים כאלו כשהייתי ילדה, אני חושבת שאני יכולתי לחיות את הגלגול הזה קצת יותר בקלות, אם הייתי מתחילה לקבל כלים כאלה בגיל צעיר. וואו. זה 3 ימים של חיבור נטו, שצריך מישהו שיזום אותו, ויגיד עכשיו מפנים הכל, לא טלפונים, לא עבודה, לא הורים, לא נכדים אחרים, את ואני. זה מתנה, בהחלט מתנה. יש לי 11 ואני אפסיק מה-11, אני אמשיך. כל מסע עד שכולם יעברו.